בעקבות החלטת הממשלה לעשות רפורמה במערכת המשפט. למה? מדינת ישראל לוקחת זונות, הופכת אותם לצדיקים, ואנחנו מקבלים סרסורים עם גלימה שחורה. ישנה לויאליות בין הסרסורים לזונות, בין הסרסורים לקולגות המלומדים, כמו רופאים, ובין הסרסורים לפוליטיקאים. זאת הסיבה שבארצות הברית בוחרים במושפעים. אז מדינת ישראל החליטה לעשות שינוי, שופט לא יהיה עורך דין. בעקבות ההחלטה הזאת, התחילו ההפגנות של השמאלנים, שאנחנו קוראים להם שמאלנים, אלה הקיבוצים, הומואים ולסביות, בעיקר. והצטרפו אליהם עוד כל מיני מוכי גורל לחבורה הזאת. למה הקיבוצים הצטרפו אליהם? בתקופה שהמערך היה בשלטון, המערך היה מעביר כספים לקיבוצים, והוא מימן אותם. הם היו יושבים בסלון עם הרגליים למעלה, הם לא היו עובדים. בתור תלמידים, אנחנו עשינו שירות לאומי. היינו עושים כתיף עבורם. ואז הגיע הבחירות, והליכוד נבחר לממשלה, בראשותו של מנחם בגין, ובגין החליט לבטל את הכספים שהעבירו לקיבוצים. אתם רוצים כסף, תצאו לעבוד. והוא ביטל גם את השירות הלאומי. עשיתי פעמיים שירות לאומי, אחים שלי כולם עשו שירות לאומי, אבא שלי רתח לי זעם, כי הוא שמע מה אנחנו עשינו בשירות הלאומי. אם אתם רוצים שהתלמידים יעבדו, תשלמו להם. אז הקיבוצים שונאים את הליכוד שנאת מוות. בכל הזדמנות אפשרית הם יפגינו נגד הליכוד. והיות והליכוד החליט לעשות רפורמה, אז בתי המשפט, השופטים עצמם, ניצלו את הקיבוצים, והם שלחו אותם להפגין, עשו שביתות והפגנות. הם מימנו להם את הנסיעות, הם מימנו להם את הימים שהם לא עובדים, מהכספים שיש בקופת הכנסות בבתי המשפט. יש שם כסף כמו חול. שופט שמקבל משכורת פי 3 מראש הממשלה. והפנסיה ששופט מקבל זה 500,000 שקל כל חודש. אז פתאום זה מפריע להם שהממשלה רוצה לעשות רפורמה, אז הם הוציאו את הקיבוצים להפגנות, והקיבוצים בשמחה רבה יצאו להפגנות, אם יש עוד ספונסר שמממן את ההפגנות, וזה בתי המשפט, וזה עם כספי הכנסות שהשופטים מטילים על אנשים, אז הם החליטו לצאת להפגנות ונגד הממשלה. השמיים החליטו להעניש את הקיבוצים בכוח. הם שלחו לשם קופים ובבונים טרוריסטים, מוסלמים, והם ביצעו טבח ב7/10. הטבח הזה זה שליחות של השמיים שהחליטו, זה בגלל שההפגנות שאתם עושים נגד הממשלה. אנחנו נמצאים במצב שבתי המשפט הקימו מדינה בתוך מדינה. יש להם נשיא. והגיע הזמן לעשות לזה סוף. בג"ץ ביטל את החובות של הקיבוצים, כי הקיבוצים הפגינו עבורם. אז הגיע הזמן לעשות לזה סוף. מי שיכול לעשות לזה סוף זה הצבא. הצבא צריך לבוא ולעצור את כל הסרסורים שיש בבג"ץ, וכל מי ששותף להחלטות של ההפגנות, והגיע הזמן שאנחנו נעשה משהו בעניין הזה. אי אפשר לתת לבג"ץ לבטל את מה שהממשלה שלנו מחליטה עליו. אי אפשר, כל צעד קטן שהממשלה עושה, בג"ץ מבטל. אז הגיע הזמן לבטל אותם. רק הצבא יכול לעשות את זה. צריך לעצור אותם, לשפוט אותם ולקבור אותם בכלא לשנים רבות.